מגעיל כאילו. אז מה, מה הבעיה בזה שזה מגעיל? אז זה מגעיל, מה הבעיה? לשמור על הסדר, פשוט מאוד. למה צריך לשמור על הסדר? וזה משרת אותי גם. אז אתה עושה בשביל עצמך בכלל, ולמה אתה רוצה שישרת אותך? מה אכפת לך שאם לוכלך, תחל בלכלוך, מה אכפת לך? זה לא נעים. אז תגיד, זה כן, ולמה זה לא נעים לך? אז תגיד לו, זה הכי יפה, הכי יפה לי לחיות בתוך פח השפעה. אבל פה שאלה בסוף, כמו שאתה אומר. למה אני מסביר לך את זה? כי אם אתה לא תבין את זה, אז כשאתה תסדר את הבית, אתה תהיה נעול שזה חייב להיות מסודר. זה לא חייב, זה בחירה שלי. לא, אני רוצה שאתה תבין שגם הכי מבולגן זה טוב, ועכשיו תסדר. כי אז אתה מסדר מתוך בחירה, מתוך כיף. אתה יכול להגיד, אז למה שאני אסדר? אבל אם אין הבדל, למה סידרתי? זה שאלה אחרת. כן. שאלה מתוסמת. אבל בעיקרון, שכשאתה מסדר, שתבוא מתוך מקום של אלוהים, מתוך המקום של זה אחד. אז עכשיו... זה כמו שאתה כאילו, ניתן את זה גם, ניתן את זה שווה, כן. כן, אבל שאתה תחבש. אז עכשיו צריך כאילו לראות איך לחיות באיזון, כמו שהזן אומר. אז יקום ללמוד את הידיעה, אני אומר איך כאילו זה זן. זה לא באמת קשה איך לחיות באיזון, כי יש לך שכל והוא דואג לאיזון. תקשיב לשכל שלך. יש לך אינסטינקטים שתפעל לפיהם. העולם, החיות פועלות לפי אינסטינקטים, א' באינסטינקטים. תקשיב לשכל. זה לא נכון. גם היום אתה מקשיב לאינסטינקטים שלך. כשאומרים לך אל תפעל לפי אינסטינקטים, יש לך אינסטינקט שאומר אל תפעל לפי אינסטינקט הזה. זה גם אינסטינקט. נכון. יש לי אינסטינקט שאומר לי אל תקדוש בחבל, אבל אני עובד עם החבל. יש אינסטינקט אחר שאומר, לא, למרות שהוא אומר לך לא, אז תעשה כן. מה שבאתי להגיד ביום יום, תפעל לפי מה שאתה מבין, למרות שבאמת, בכל מקרה אתה פועל לפי מה שאתה מבין, גם אני אגיד לך אחרת. זה לא שיכולת לעשות אחרת, בסוף אתה תעשה לפי מה שאתה מבין. אני רק אומר שתבין עוד משהו, את הפרספקטיבה הרחבה יותר, שאתה לא צריך להילחץ מזה שאתה מבין את הטוב ואת הרע. לא, אבל אני אומר דבר כזה, לא זה משנה, לקחת בקבוק, זרק אותו בפח, או ליד הפח, למה אני צריך להגיש מזה איסורים? אני יכול לבחור לא להגיש מזה איסורים יותר. נכון, הנה, גילית את הסוד. זה הכוונה שלי, כי... נכון, זה גם הכוונה שלי. זאת אומרת שזה בסדר, איפה שאני הולך לבקבוק זה בסדר. השאלה מה אתה מחליט, יש מלא אנשים שבכל מקרה אתם מחליטים שזה בסדר. השאלה איפה אתה מציב את הגבול שלך. יש לך בחירה, תקשיב, אתה נמצא במגרש משחקים, אתה יכול להחליט, אני רוצה לשחק על הקרוסל 10 פעמים, אני רוצה לשחק 20 פעמים. תבחר כמה אתה רוצה. אתה יכול להגיד, אני רוצה להיות פושע ולהיות בכלא, ואתה יכול להגיד, לא מתאים לי להיות פושע. תבין? תלוי, אתה תבחר את החוקים. אתה יכול להגיד, אני רוצה להכניס את הדלה אש. אתה יכול להגיד, לא, לא מתאים לי. יש לך בחירה, תבחר. לא, ברור שאני אעשה מה שמתאים לי, א' ב'. אבל כאילו, לא אכפת לי מה יחשבו על מה יגידו, מה אני אחשוב על עצמי, אפילו כאילו אני צריך... זה משחרר אותך, זה משחרר אותך מהאחיזה בצורה. מה זאת אומרת, מהאחיזה בצורה? מהמחשבה שלי שאני לא בסדר. לא, אתה עדיין נשאר לא בסדר, אבל אתה פחות לא בסדר. אני לא סובל מהלא בסדר הזה. אתה לא רק לא בסדר. אתה גם סובל אפילו. נגיד שאתה מכניס את היד לאש, בסדר? כן. אבל כשאתה בן אדם מכניס את היד לאש, אם בתוכו הוא היה נעול על זה שזה אחד, אז הוא היה חווה אחרת, אתה מכניס את היד לאש. הרי בסך הכל הרגילו את הבן אדם לברוח מכאב, זה גם עניין של הרגל, הרגילו אותו לברוח מכאב. יש כאלה שנהנים. נכון, לדוגמה. הלאה. והמציאות שנמצאת מחוץ למציאות שלנו, היא לא יותר או פחות אמיתית מאשר המציאות שלנו, אלא היא מציאות שקיימת במקביל בו זמנית, באחדות מוחלטת עם המציאות שלנו. ראית שכתוב את זה? וגם המציאות של החלום. קיימת וגם המציאות שמחוץ אלה קיימת, והכל אמיתי באותה מידה ממש. ראית מה כתוב? מציאות שקיימת במקביל. מה זה מקיימת במקביל? זאת אומרת, זה כמו יקום מקביל, שתדע לך שמצד האמת, כל מה שקרה לך בחלום, קורה לך בחלום, יקרה לך, אולי יקרה, אולי קרה, הכל קיים כל הזמן, ואתה רק כל פעם חווה משהו אחר. שזה יש פרקים אחרים על הנושא של יקומים מקבילים. כשיש לך את כל הצורות, אתה כל פעם בצורה אחרת. הלאה. ולהסתכל על המציאות מנקודת מבט אמיתית, פירושו להסתכל על המציאות מנקודת מבט שרואה את כל נקודות המבט כישות אחת ממש. דיינו, גם את נקודת המבט שלנו, וגם את נקודת המבט של היעדר הזמן והמקום והאחדות של המציאות. וגם את נקודת המבט של מה שיש לפני האחדות של המציאות, שאין ישות אחת עם האחדות של המציאות כנ"ל. וגם את נקודת מבט שבה כאשר האדם חולם איזה חלום, אז מבחינתו החלום הוא מציאות ממשית לגמרי, בדיוק כמו המציאות שלנו. כי מצד האמת אין שום הבדל בין המציאויות השונות,
והכל קיים בו זמנית. אז מה זה נקרא להסתכל על המציאות באמת, להבין אותה באמת? הכוונה, תסתכל על זה מכל הנקודות מבט, אבל כדבר אחד. מה זאת אומרת? לדוגמה, גם תחווה את המציאות דרך הנקודת המבט שלנו, גם דרך נקודת המבט שאין זמן ומקום, גם דרך נקודת המבט שמה שיש לפני האחדות, שזה בכלל אין הבדל בין הלפני לאחרי, וגם בנקודת מבט ש... שכשאדם חולם איזה חלום, אז הכל ממשי, תסתכל וכאילו תחווה את כל הפרספקטיבות, אבל שגם תחווה שאין ביניהם הבדל, לא, אבל זה לא משנה. תחווה את כל האפשרויות, אבל אין הבדל. זה נותן אותי קצת. אם אתה מסתכל, אתה מסתכל על זה, מסתכל על זה, מסתכל על זה, מסתכל על זה. אז אתה פחות כאילו מזדהה, אתה שובר את ה... כאילו חותך את החבל, מה שנקרא. אותנטי, אותנטי. תקשיב שנייה. עכשיו בן אדם, בראש שלך, או שאתה חושב על זה שאתה בחלום, או שאתה חושב על זה שאתה במציאות, נכון? אז תבין שאתה גם תמיד בחלום ואתה גם תמיד במציאות. עכשיו, ככל שבן אדם יהיה יותר בטוח שהוא תמיד בחלום ותמיד במציאות, אז הוא תמיד יחווה שהוא תמיד בחלום ותמיד במציאות. בו זמנית. לבן את זה? עכשיו, יש מלא פרספקטיבות שכולם נכונות, וככל שתהיה יותר בטוח שהפרספקטיבות נכונות, ככה תחווה את כולם בו זמנית. הלאה, ויש לשים לב לכך. ויש לשים לב לכך שהאחדות של המציאות לא קיימת בו זמנית. לא קיימת בו זמנית. עם המציאות שלנו. כי שם אין שום זמן כלל, וזוהי רק צורת ביטוי לצורך המחשה בלבד. פה כתוב, מה אמרנו? אמרנו, פה יש איזה משהו לחידוד. כתוב מה אמרנו? אמרנו שהפרספקטיבה של אין זמן ומקום היא קיימת במקביל לפרספקטיבה שלנו. היא קיימת כאילו בו זמנית. ואז זה אומר לך, שתדע לך שהמציאות של אין זמן ומקום היא לא קיימת בו זמנית עם שלנו, כי שם בכלל אין זמן וזה רק צורת ביטוי. עכשיו אנחנו בהפסקה.